איזה כיף, החופש הגדול כבר כאן, ומה כולם עושים? ברור, תקועים במסכים. הרי זה הפתרון הכי קל, נוח וזמין. יש קשר הדוק בין צפייה במסכים להשמנה. יש קשר הדוק בין בעיות קשב וריכוז לצפייה במסכים. יש קשר הדוק בין אלימות למשחקי מחשב. כולם מדברים על תופעת ההתמכרות למסכים. כולם מדברים על תופעת ההשמנת יתר בקרב ילדים, במיוחד אחרי הקורונה. אבל אף אחד לא מעניק פתרון. כאשת חינוך גופני, וכמי שחיה את עולם הספורט, כושר ותזונה 18 שנה בכל רמה חבריה, גם אקדמיה וגם שטח, החלטתי להריב את הכפפה. אני גאה להציג בפניכם את הספר היחיד מסוגו בארץ, הקסם במגרש המשחקים. זהו הספר היחיד שיוציא את הילדים שלכם מהמסכים ויגרום להם להיות בכושר פלאים. יש פה למעלה מ-100 משחקים ספורטיביים חדשניים. אלה לא סתם משחקים, הם משחקים שנבדקו במשך 4.5 שנים על מאות תלמידים ברחבי ישראל, גם יסודי, גם חטיבה וגם תיכון. אלה משחקים ספורטיביים שמדברים בשפה של הדור הזה. אתה אוהב פורטנייט? מושלם! בוא תשחק פורטנייט במגרש המשחקים. את אוהבת טיק טוק, סנאפצ'אט ואינסטגרם? מושלם! בואי תשחקי סנאפצ'אט וסלפי במגרש המשחקים. יש פה 100 משחקים חדשניים, וכל מה שצריך לעשות זה לקחת כדור ולרדת אל המגרש ולשחק עם ילדים אמיתיים ולא וירטואליים. אחרי שראיתי כמה שמחה ואושר גרמתי למאות תלמידים, החלטתי להשקיע 2.5 שנים בכתיבת הספר שנכתב מכל הלב והנשמה, וגרם למאות מורים, מחנכים, מדריכים והורים ליצור ולקבל מלא רעיונות. יש פה משחקי למידה, רוצה ללמוד לוח הכפל, פרזנט סימפל ופרוגרסיב, רק דרך תנועה. משחקי חברה, משחקי גיבוש, משחקי כדור, משחקי תופסת, 100 משחקים שיוציאו את הילדים שלכם מהמסכים ויגרמו להם להיות בכושר פלאים.